רק שנייה, בואו נתרחק טיפה, שלא קצת... זה קדימה ואחר, זה שיש לו איזוריות בנדבן על הקדימה, זה כאילו הקדימה שלו. הקדימה, זה שם אותה קדימה, או נתת אחורה, קדימה, שמאלה. יש לנו ביסוד מאוד מאוד משתנים שאני יכול, ויש קדימה שתמיד שם, לא משנה באיזה כיוון זה בסוף עכשיו פיתחנו משתתף עוד, יכולתי להראות באיזה מיון הוא פיתח קדימה, הוא חושב מאוד מאוד. רגע, עד איזה טווח הוא יכול להגיע בשביל לא לאבד את התדרים? בטווח של המשדר, 2.5 קילומטר. זה 2.5. המשדר הזה. אתה יכול 2.5 קילומטר להטיס לי אותו עכשיו, כאילו נגיד? כן. אתה יכול לעשות אותו לא, אבל באלכסון? 2.5 קילומטר אני לא אראה אותו, אני אצטרך שתהיה עליו מצלמה או משהו. בסדר, אמרנו. בטווח הראייה, אחרי 100 מטר כבר לא רואים אותו, כי הוא קטן. מה אנחנו לא יכולות להתחיל להנחית אותו. טוב, יאללה, איך אתה מנחית אותו בדבר הזה? פשוט אני מוריד לו את